הולכים לעשות את השיר הראשון הערב. שאני שמחה, אני מרגישה ככה. כשאני עצובה, אני מרגישה ככה. כשאני כועסת, אני מרגישה ככה. כשאני מבולבלת, אני מרגישה ככה. וכשאת לא עונה לי לטלפון, אני מרגישה ככה. למה את לא עונה לי לטלפון? למה את לא עונה לי לטלפון? למה את לא עונה לי לטלפון? במוניטורים וגם לכם. עוד כיבוש.